ישראל, זה בכלל משנה השמות האלו, המרדף. הרי בסוף רוצים את נתניהו, מצביעים לליכוד בגלל נתניהו, ולא כך משנה מי נמצא שם עוד. האמת היא ש... או ללפיד, או לגנץ. כן, האמת היא כשאתה בודק את זה במחקרים, אתה רואה שאולי 6-7 אנשים במדינת ישראל יודעים לייצר מנדטים, ליותר מזה. לדוגמה, אם זה בכחול לבן, אז כן, הצטרפות של אשכנזי, ראינו באופן ברור שזה דוחף אותנו קדימה. אבל אין הרבה מקרים כאלה, אין הרבה מקרים. מה כן יש? לפעמים יש את התחושה שיש איזשהו משהו חדש שנוצר, איזושהי הילה של כוורת. כפרטים הם לא רלוונטיים, כציור שלם, יש בזה אמירה. אנחנו יושבים פה בגלל שיש את היום שאחרי הקמפיין, ואז רואים כמה אנשים שבחרת לרשימה הם רלוונטיים. ראה נפתלי בנט, ראה אביגדור ליברמן, זה דיון אחר, זה דיון אלקטורלי. ראה ניצן הורוביץ עם ריידה זועבי. בסוף הם רלוונטיים, דבר אחד בטוח, זה מאוד חשוב את מי אתה בוחר ברשימה. אנשים, לא חשוב מי יהיו, יעברו מבחני פילאט, ערבות בנקאית, 3 ערבים, גרפולוג ופסיכיאטר. ושכחת הכי חשוב, מבחן גבי סוכניק. זהו, אז 1-1-1-2-2, תאריך הבחירות. תודה רבה לכם. תודה לך.